בבקשה. ברשות המנחה דוקטור חגי בן ארצי, השם ישמור וחייהו, כבוד מרנן ורבותיי, יישר כוחכם א' על הדיבוק חברים הזה, ב' על העובדה שבאמת מציבים שאלה כל כך חשובה, והיא פדיון שבויים בזמננו, שעסיקה אותנו רבות, מעסיקה אותנו רבות, הלוואי שלא תעסיק אותנו, הלוואי, אבל זה כנראה שעדיין לצערנו רב בטווח של סיכון ממשי. במיוחד שבעיה זו היא באמת, מלבד שהיא בעיה של הוראת הלכה למעשה, היא בעיה שיורדת לשורש שיטת הפסיקה, הן ברמת ההלכה למעשה, ובעיקר ובעיקר שיש לה היבטים לאומיים, כלל יהודים. מוריי ורבותיי, קודם כל אני מתנצל, אני פשוט באתי חולה כשרגלי מאוד מאוד בסבל, ולכן לקחתי, לא, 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 אי אפשר, פשוט אנשים כאלה. אז לכן שמתי לי כיסא, ואני פשוט משעין את רגלי על הכיסא, תוך שאני נזהר שזה לא יהיה מולך על הקודש, אז עמכם הסליחה. מוריי ורבותיי, הרב זיני אמנם דיבר על שיטה חשובה מאוד בפסיקת ההלכה והמסורת, ואין עוררין על כך, שהמסורת זה עמוד ההוראה. הרמב״ם אמר שהקבלה זה עמוד ההוראה. אבל מצד שני, לא בכל דבר יש מסורת. יש דברים שנפסקה בהם המסורת. ובמיוחד בדורנו, שלא בכל עם יש מסורת. מילא אני עוד יהודי שבא מתימן, אז אצלנו אני תמיד אומר שהרבה דברים אנחנו משמשים את הפריזר של העם היהודי, והרבה הרבה דברים השתמרו בפריזר הזה. אבל סוף סוף לא כל דבר יש לו מסורת. חידוש ההוויה הלאומית בארץ הקודש, כלום יש לנו מסורת, אין לנו מסורת בעומת הנורבים, נתקע המסורת. ולכן אנחנו חוזרים לכלל של פסיקת הלכה מאוד מאוד מהותי, מאוד מהותי. כל התורה כולה דמויה מילתא למילתא, לדמות דבר לדבר. זהו כלל ההוראה הגדול ביותר. אבל בשביל להפעיל את הכלל הזה לדמויה מילתא למילתא, נכון שצריך להיות לימוד, בשכל ישר, לא פלפול, כל הדברים האלה אמיתיים. אבל הבסיס הגדול ביותר של הכלל הזה, קודם כל ידיעת המציאות, ואחר כך ניסיון לדמות מילתא למילתא. כל עוד לא קובעים את ההבחנה העובדתית אל נכון, הדמויה למילתא למילתא הוא דבר מופקע. אתם יודעים שדנו הרבה מאוד, וזה לא נוגע לפדיון שבויים, דנו הרבה מאוד אם יכול להיות בעל חיים בלי לב או לא, בגלל שאלה שחכם צבי נשאל על אישה שבאה ואמרה לו, מצאה עוף בלי לב. בפוסקים דנו רבות, הייתכן, אפשר לחיות בלי לב או לא. אז הרב קפח אמר, הערה מאוד מאוד מקורית, אופיינית לו. והאישה שואלת היא בלי לב. כלומר, נעלם לה הלב במהלך העבודה שלה, ובאה את רידת החכם צבי בשאלה כזו, והיו צריכים לשפוך דיו ולשבר קולמוסין, אם יש בעל חיים בלי לב או לא. כלומר, אני רוצה לומר, קביעת המציאות, זה התשתית החשובה ביותר בשביל לגשת לעולם ההוראה. ולכן, ברשותכם, כיוון שאנחנו אומרים, פדיון שבויים בזמננו. זאת אומרת, אנחנו כבר שומעים אל נכון, היש הבחנה בין פדיון שבויים, הנידון במקורות ההלכה העתיקים משנה ותלמוד, לבין ימינו, או לא. ולכן, חייב כל מורה הוראה לקבוע על עצמו את ההבחנה העובדתית, ורק לאחר מכן לדמי מילתא למילתא. ומשום כך, מוריי ורבותיי, אלך צעד צעד בקביעת העובדות, ולאחר מכן אגש לעולם ההלכה. והנה, מוסכם שהשבויים שבהם אנו עוסקים בימינו, אינם שבויים
שנחטפים על די חוטפים רודפי בצע, אלא מדובר כאן בשבויים, או שנפלו במהלך מלחמה, כמו שאנחנו זוכרים, במלחמות הקודמות עם מצרים, עם סוריה וכיוצא בדברים האלה, או מה שבעיקר כעת מאוד מאוד מעסיק אותנו, זה אותם חיילים או אפילו אזרחים נחטפים בכוונת מכוון על ידי ארגונים טרוריסטיים אכזרים למדי, שחוטפים חיילים כדי להכניע אותנו, לגרום לכך שנשחרר מחבלים שהם צמאי דם ואכזרים למדי. אז קודם כל אנחנו מדברים על שבויים מסוג אחר לגמרי. עכשיו נקודה שנייה, מבחינת התמורה, המקורות עוסקים בשבויים אשר התמורה הנדרשת להם היא תמורה כספית. בעוד שאצלנו אנחנו לא נדרשים לתמורה כספית, אנחנו נדרשים לתמורה אנושית. דהיינו, לשחרר להם חיילים, מחבלים רבים מאוד, תוך שנגרם סיכון גדול מאוד מאוד לנו. זה נידון אחר לגמרי, שונה לחלוטין מה שנידון במקורות. נקודה נוספת, שהמציאות מוכיחה, אין אפילו אפשרות להתווכח, כי אכן באמת המציאות מוכיחה שבדרך כלל, אפילו גם כשדיברנו על חיילים שבויים במסגרת של צבאות אויב, גם אז מדינת ישראל משלמת מה שנקרא בכך שהיא משחררת חיילים רבים מאוד של אויב מול חיילים מועטים. נכון, אצלנו ברוך השם, כל אדם הוא עולם מלא, הוא עולם גדול, זה אין ספק בדבר. אבל בכל זאת, יש יחס, כשמדברים בין גורמים שיש ביניהם מלחמות, יש ליחס הזה משקל ויש לזה חשיבות. ואין לומר שכשאנחנו עכשיו מדברים על ארגוני טרור, הרי המציאות מוכיחה שאנחנו כבר משחררים בצורה מסיבית כמויות אדירות, מאות, אלפים של מחבלים, מול חייל בודד אחד. גם זוהי מציאות חשובה שצריך לקבוע אותה. עוד פרט חשוב, גם הוא צריך לציין אותו, שהחטיפות הפכו להיות איום אסטרטגי, כיוון שארגוני הטרור במפורש ובמכוון שמו להם כשיטה, לחטוף חיילים או אזרחים כדי שישחררו את המחבלים המרצחים שלהם, האכזרים שלהם. אז זה פשוט איום אסטרטגי קיים. לא אם יש חשש או אין חשש. זה חשש ברור, כי זו המגמה, זו השיטה. וזה אין צל של ספק. כשם שבכלל האויב שינה אסטרטגיה ביחסו אלינו, לא עוד מלחמות של צבא מול צבא, לא עוד מלחמות להעביר את המלחמה לשטח של אויב שטנקים וטנקים נלחמים. מדובר כאן שהאויבים שמו להם למטרה להפגיז את האוכלוסייה האזרחית בכל מקום שהיא. לא הצבא הוא היעד, אלא אזרחים, למוטט את העם, היהודי יושב בציון אשר עמל למען קיומו. אז זוהי שיטה. זוהי שיטה ואי אפשר להתעלם משיטה. החטיפות הן שיטה והן איום אסטרטגי. אז גם זה פרט שחייב כל מורה הוראה בשעה שיבוא לדון בעניין, הוא יצטרך לקחת בחשבון את הפרט הזה, כי הוא פרט שאי אפשר להתעלם ממנו. וגם זו צריך לקחת בחשבון, שהמציאות הוכיחה שמחבלים ששוחררו, חזרו חזרה לארגוני הטרור ופעלו. פוסק לא יכול להתעלם ממציאות כזו. זהו פרט עובדתי. דומה שגולת הכותרת הנפלאה והמפלאה זה אנטבה, אבל היא פעלה בכוח ומוח כדי לחלץ את השבויים. וכן גם פעלה הרבה פעמים בשיטות של פעולות הגמול כדי ליצור הרתעה. דומה שהיום מדינת ישראל נוקטת בגישה הססנית. אנחנו כבר לא מוצאים פעולות חילוץ, ודאי לא פעולות תגמול שיש שם שוק הרתעה. ייתכן מאוד מאוד שהמציאות הזו נגזרת מתוך איזושהי מחלוקת פנימית פוליטית שמשסעת את החברה הישראלית,
כאילו מהי הדרך אשר מובילה אל השלום הנחשף? האם דרך הכוח או דרך המסעים ומתנים של השלום? זוהי מציאות וזוהי תסמונת, ואנחנו עדים למציאות הזו. אבל בפועל אנחנו רואים שמדינת ישראל נוטה לאחרונה לשחרר בכמויות מסיביות של מחבלים, ולו כדי להציל חייל בודד אחד. לא חלילה חלילה שאין ערך לחייל בודד, אבל מורה הוראה מתורת חיים יצטרך לומר את דברו. לאחר שסרטטנו את המצב העובדתי, נצאנה רבותיי אל עולם ההלכה. וכדי שאביע את דעתי, אבל אלך לה אל חבריי הרבנים שפרסמו בצורה זו או אחרת, כל אחד במקומו שלו, בדרכו שלו. ואתחיל מאותם רבנים, מבלי להזכיר שמות, אשר הלכו אל מקורות ההלכה הידועים. מקורות ההלכה הידועים בפדיון שבויים, שהיא מצווה מאוד מאוד חשובה, והרמב״ם הפליג בשבחה, כתמצית מה שנאמר בגמרא מסכת בבא בתרא. הלכו אל הגמרא, מסכת גיטין, מסכת בבא בתרא, שם המקורות שדנים בעניין הפדיון שבויים, ואז התחילו להתפלפל. כיוון שההלכה שנקבעה שאין פודין זרים את השבוי, לא השבוי עצמו, אין פודין אותו ביותר מדמיו, אז אם כן, באו ואמרו, בואו נראה, זה יותר מכדי דמיו או לא יותר מכדי דמיו. ומיד כבר התמלכדו אותם רבנים שהלכו בדרך הזו, התמלכדו. מהי ההגדרה של יותר מדמיו? מילא כשמדברים ברמה הכספית, ויש מה שנקרא שוק של עבדים, אז יש הגדרות מה זה נקרא יותר מדמיו. אבל אם אין שוק של עבדים, ואם התמורה היא לא כספית, מי יקבע מה זה נקרא יותר מדמיו או לא? אז הגיעו לאיזה שהם הגדרות מאוד עמומות, שקשה מאוד להעמיד אותן ברמת הביקורת ההלכתית. אבל הם צעדו בשביל הזה. מה שלנו דעתי, ניתן לדחות אותם בנקל, כי זו לא הדרך העולה בית אל בעולם ההוראה. אבל אחרים שהלכו בכיוון הזה, החרו והחזיקו ואמרו, שמע, הרי יש מה שנקרא שהשבוי רשאי לפדות את עצמו בכל עונש בעולם, כי עליו לא חלה תקנה של תיקון העולם, כי מה לא יעשה אדם כדי שיפדה את עצמו? ואז תראו, באו ופיתחו תזה האומרת, החייל הוא אורגן של המדינה, אז המדינה והחייל יש זהות, ואז כשהמדינה פודדת החייל, זה כמו החייל פודד עצמו. פלפול יש כאן. פלפול יש כאן, ואז אומרים, זה ביותר מדמיו. ואחרים הלכו לכיוון שונה, נוסף, של צערי הרב, הוא תסמונת שקיימת בעולם ההוראה, כיוון שיש פוסקים שאומרים שפודים את השבוי אפילו ביותר מדמיו, ולאו דווקא הוא עצמו, אלא כל אימת שהשבוי נמצא בסכנת נפשות, פודים אותו יותר מדמיו, כיוון שיש פוסקים כאלה. אז אומרים ככה, צריך לחשוש לפוסקים האלה. זוהי שיטה שלנו דעתי, אסור שהיא תתקיים בימינו, אי אפשר לקיים. תגידו לי עניין, איך אמר רב זני, בלי גסות. אז גם אני אומר, בלי גסות. תגידו לי עניין אחת, תראו שאני אראה לכם עוד דעה חולקת. לא אחת. אין דבר שלא שאני במחלוקת. חייבים לחזור חזרה, רבותיי, לעולם הכרעת ההלכה. אי אפשר, רבותיי, לקחת כל דעה ולחשוש אליה, לחשוש אליה. אל תחשוב שאם אתה חושש לדעה זו, אתה מחמיר. אני אראה לך שהחומרה שאתה מחמיר לפי דעה זו, היא חומרה דעת אל ידי כולה. או שאיננה חומרה וכיוצא בדברים האלה. אלא בעולם ההוראה, חייבים להגיע לידי הכרעה מכוח לדמוי מילתא מילתא ולהביא ראיות. אבל שכל הזמן נסרח אחרי כל דעה, לא נגיע אל איזושהי הכרעת הלכה אמיתית. לכן אחרי בקשת המחילה, קשה לי מאוד לקבל את השיטה הזו אשר הולכת אל פדיון השבויים שנמצא במשנה בתלמוד, ומדמה את פדיון השבויים בזמננו לאותו עניין. ונכנסו לדוחקים כתוצאה מכך, אלא חייבים לראות בצורה ברורה ביותר
שאצלנו חטיפות השבויים זה חלק בלתי נפרד ממצב של מלחמה אכזרית מתמשכת, מתמשכת. היו רבנים, רבותיי, אשר אולי היו מפתים אותי בגלל המשפטן שבי, הלכו באפיק המשפטי, לא פחות לא יותר, ואמרו, הרי מדובר שהחייל הוא שליח של המדינה, והמדינה כמי ששולחת חייל, א', יש לה כמו קונטרקט, חוזה, בינה ובין החייל, ב', בוודאי ודאי שהיא צריכה להגן על כל נזק שיהיה לו, ודאי שלא יהרג. בוחנים את זה ממשקפיים משפטיות, בינינו לבין עצמנו, זו אחת הטעויות הגדולות ביותר, כי לא כל דבר, לא כל נושא נבדק במשקפיים משפטיות. וכאן אגלה לכם סוד, לפחות היום, אחרי שכבר הרב חנן פורט, זכרו לברכה, נסתלק מן העולם, בידי יקר, רב מעס, אז הוא בין היתר ניסה אז בזמנו, כשהיה יושב ראש ועדת חוקה ומשפט, לגלגל אולי הצעה שאני אשמש קוראים כשופט בית משפט העליון. בא אליי, ואז אמרתי לו, תשמע, אני, יש לי שני תנאים, שאם יתמלו, נתקדם מעלה. ומה עם שני התנאים? התנאי האחד, זה שכל, יהיה לי כמובן את הצוות שלי, ואני אוציא חוות דעת של משפט התורה, על כל קייס נתון שמגיע לבית משפט העליון, באשר אותה חוות דעת תונח בפני כל שופט, וחובה עליו לקרוא, לא חובה עליו לפסוק. אבל לפחות שידע. לא ייתכן שבית משפט העליון, שאמור או מתיימר לעצב את פני החברה בישראל, מופקע ממשפט העברי. אני הרבה שנים ערכתי את המשפט העברי בחלק של את הפדי. ערכתי את הפדי בחלק של המשפט העברי. ואני אומר לכם, לראות את מידת הידיעות של השופטים בית המשפט העליון, זה ממש מכאיב. שופט שרוצה באמת לצטט מהמשפט העברי. רוצה, אבל מסכן לא יודע. עשר בעצמכם, עוסק בסוגיה מאוד מאוד, שיש בה הרבה דיונים אצלנו והרבה עושר. אם למשל יש מסמך ויש בו הוראות שונות, א', ב', ג', והם סותרות זו את זו, מתחילת המסמך עד סוף המסמך, מה קובע? ואז הוא משוטט לו בעולם הפסיקה האוניברסלי. גרמניה, במזרח הרחוק, והכן לו, הכן לו. ובסופו של דבר הוא מגיע שהלשון האחרון קובע. ואז הוא מגיע ואומר, אחרי שהגענו שזוהי המסקנה שהלשון האחרון קובע, גם במשפט העברי הלשון האחרון קובע, שהרי התורה אמרה, וישן מפני חדש תוציאו. זהו. בורות, נבערות. זה אלבון. זה אלבון. מה גם שרבותיי, זה לא נכון, גם הפסיקה שלו היא לא נכונה. יש דברים שהלשון הראשון קובע, יש דברים שהלשון האמצעי קובע, יש דברים שהלשון האחרון קובע, והמון הבחנות מעמיקות ומדויקות ונכונות. אבל נחזור לענייננו. כאמור, רבותיי, התנאי השני, אמרתי כך, בית המשפט העליון חייב להציב לו גבולות. אם הוא יושב כערכאת ערעור על הערכאות הנמוכות, או כבגץ לענייני מנהל, לחיי, בדברים חוקתיים, ובדברים אשר הנושאים המרכזיים בהם, זה דת, מדינה, אומה, צריך להיות הרכב אחר, וכללי דיון אחרים, כי המשקפיים המשפטיות צרות מהאכיל בשביל להסתכל אל נכון את אותם עניינים. אוקיי, אמר לי, שמעתי, אמרתי, אם שני התנאים האלה יתמלאו, אז אלך לגדולי ישראל ותיעץ ואני נכנס, או לא. כך אמרתי לו. אז הוא הלך, כמובן, נפגש עם מי שהיה אז נשיא השופט ברק. אמר, על הנושא הראשון, אני עוד יכול לקבל. דהיינו שייתן חוות דעת, יקראו, אם ירצו או לא ירצו. זה, הנושא השני זה טאבו, אין על מה לומר. ואז זה נתחה לגמרי, או ברוך השם, ברוך שפטרני מעונשו של זה. אבל על כל פנים, אותם רבנים אשר באים ודנים בסוגיה של פדיון משפט שבויים בזמננו, מנקודת ראות משפטית צרה,
החייל הוא שליח של המדינה, והמדינה יש לה קונטרקט עם השליח, והיא ודאי חייבת למנוע נזקים ממנו, וודאי שלא יארג. הרמב״ם אומר שיוצאים למלחמה לאחר שכבר ניפו וחזרו מעורכי המלחמה. יוצאים ואומרים להם, אתם הולכים לחיים מלחמת השם, הם לא שליחים שלנו, הם שליחים של קודש הבריחו. על מה אנחנו מדברים? ואז צריך האדם למסור את נפשו, לא שחס וחלילה, חייל שנשבע צריך להיות נמק בשבי. אבל התפיסה, הבסיס, הוא לא שליח שלנו, הוא שליח של קודש הבריחו. גם הכלל הוא שליח של קודש הבריחו, כלל ישראל, שליח של הקדוש ברוך הוא. ולכן הבסיס הזה שהמשפטי הוא פשוט לא נכון. והדרה, חזרנו חזרה לתפיסה שכאמור, אנחנו מצאים מצב של מלחמה, ורק אמות מידה של מלחמה ושיקולים של מלחמה הם אשר צריכים להנחות את הפוסק. לפי זה רבותיי, לאחר שבאמת ראינו שתפיסות של מלחמה הם צריכות להנחות, נקדים ונאמר, קודם כל, כלל גדול מאוד בתורת ישראל, שאנחנו אמנם מכירים אותו ברמה הצרה שלו, כל ישראל ערבים זה לזה. אז חושבים, מה זה כל ישראל ערבים זה לזה? שאני אקדש בשבילך אם אתה חולה, נעשה לך מצווה, זה בסיס צר, זה דבר חשוב. אבל הערבות היהודית, רבותיי, היא הבסיס לקיום שלנו. היא הבסיס לקיום שלנו. החובה שכל אחד ואחד מוסר את עצמו למען כלל ישראל, זה נובע מהערבות היהודית. ואז רבותיי, כשאני מדבר על ערבות היהודית כלל ישראל, ואני מתבונן במקורות ההלכה המתייחסים למלחמה, ובין מקורות ההלכה המתייחסים להצלת מאן דהו, יחיד ויחיד, יחיד ויחידים, אנחנו רואים הבדלים עצומים. ביחיד ויחידים אין חובה של האדם לסכן את עצמו למען זולתו, אלא מידת חסידות שיסכן את עצמו להצלת זולתו. ואדרבה, מסיכון ודאי, חייך קודמים לחיי חברך. אלה כללי הלכה אחרים. אבל כשאנחנו מדברים על מלחמת קיום, שם לא אומרים כך. זה שם חובה שיש לך אדם את עצמו למען הצלת כלל ישראל. והבסיס הזה זה הערבות היהודית. עכשיו בואו נראה. כיוון שאנחנו עוסקים בתורת המלחמה היהודית, וכאמור, עניים אנחנו מהרבה מקורות, חייבים ללכת על התנך, ולהשקיף דרך התנ״ך ולראות. והנה, אברהם אבינו כבר משמש לנו דוגמה. ברגע שנשבע לוט בן אחיו, וירק את חניכיו, לקח את הצבא שלו, צבא טוב, צבא קטן, מאורגן, מוכשר, והלך להשיב מלחמה שערה, וחילץ את לוט בן אחיו. ואל נחשוב רבותיי, שהוא פעל רק במסגרת של הצלת יחיד, קרוב משפחה, תוך שהוא מסכן את עצמו, מסכן את הצבא שלו. חז"ל אומרים שהמהלך המלחמתי של אותם ארבעה מלאכים נגד חמישה, אף שהיעד שלהם היה, היעד הקרוב, זה הכנעת חמישה המלאכים, היעד היותר רחוק היה לבלום את הכוח העולה באזור שהוא אברהם אבינו. שאנחנו הרי שומעים שאומרים לו נשיא אלוהים אתה בתוכנו. זאת אומרת, כבר ראו בו כוח עולה, והיו מי שראו בו סיכון, סיכון אזורי. ולכן אמרים חזל שזה היה היעד היותר מאוחר. כך שאברהם אבינו נכון, יצא ללחם כדי להציל את לוט בן אחיו, אבל גם מתוך מחשבה אסטרטגית, לבלום את האויב שרוצה לבלום אותו, לבלום אותו. והוא יוצא ויוצא למלחמה, הוא מסכן ופודה את השבוי. דוגמה נוספת רבותיי, והיא בספר במדבר נאמר שהכנעני פשט על אבותינו במדבר, היכה בהם קשות ושבע מהם שבי. אבותינו התפללו לקדוש ברוך הוא, ואז יצאו להשיב מלחמה, מלחמת חורמה עד חורמה. קראו למקום חורמה, מלחמת חורמה, ופדו את השבויים. זאת אומרת, גם כאן אנחנו רואים, שכשמדובר על פדיון שבויים בשיקולים של מלחמה, אז
הולכים בדרך של מלחמה לפתור את בעיית פדיון שבויים. אז אני לא נכנס לניואנס של הרב זיני, אם ללכת למלחמה כוללת בשביל להציל את גלעד שליט, או בדרך שהוא אומר, זה כבר ניואנסים שונים. אבל במלחמה צריך להתנהג כמו במלחמה. וודאי וודאי, לא במסגרת מסעים ומתנים שעלולים, א', לסכן, שנית, להחליש. כוח ההרתעה, רבותיי, יש לו משקל גדול מאוד. משקל גדול מאוד, ותכף תראו בהמשך הדברים. בדוגמה נוספת, רבותיי, אפית נחית. הנה דוד המלך, אשר כבש את שטחי ארץ ישראל והציל אותם מתוך שבעה עממים, מתוך אדם של שבעה עממים. והנה הוא בנה יישוב שנקרא ציקלג. בא עמלקי וכבש את ציקלג ושרף אותה. ושבע את הנשים ואת הילדים. ביניהם שתי נשותיו של דוד המלך. שב דוד, מתחכה אחרי עקבות העמלקי, מגיע בדרך שהוא מגיע, משיב מלחמה שערה נגד העמלקי, מביס אותם ומשחרר את השבויים. זאת אומרת, אם אני לוקח את שלושה המקרים האלה, אנחנו רואים שפדיון השבויים שמסופר עליהם במקרא, הפתרון בדרך כלל הוא בדרך של מלחמה. זה לא אומר שלא יהיה חתימצה של מסע ומתן, אבל בינתיים משלושת המקרים האלה אנחנו רואים שהפתרון מונח הוא בדרך של מלחמה, כי מדובר כאן בשבויי מלחמה, תוך כדי מלחמה, כחלק בלתי נפרד ממלחמה. אז אם כן, איפה הפתרון? הוא בדרך של מלחמה. והנה מוריי ורבותיי, אני רוצה להראות כיצד באמת, כשיש שיקולים של מלחמה, אז כל ההלכות משתנות. א', מפורסמת ההלכה, שאם באו גויים ושודדים תבן וקש, שודדים המון, אם זה ביישוב ספר, יוצאים למלחמה נגדם אפילו בשבת. מדוע? כי לא המשמעות התבן וקש שהם לוקחים, המשמעות זה איך פורצים את הגבול, את חומת המגן של העם היהודי. ואם על ידי כך יהפקר ויוכלו להיכנס לקחת ממון, מחר מחרתיים גם נפשות. אז כמסגרת של מלחמות מגן, מקדימים מלחמה, אף שמדובר, רבותיי, בסך הכל כביכול הצלת ממון. אבל זה לא הצלת הממון, כמו כוח הרתעה ולהגן על גבולות ישראל, שגבולות ישראל יהיו מוגנים. והדוגמה הנוספת, רבותיי, אני צריך לומר לכם כמה תורת ישראל... למה להגן על הגבול? כבוד ישראל. תראה. שהחמים האלה לא יבואו. תראה. תראה. המילה של כבוד ישראל היא מילה שטעונה הסבר בהגדרות ההלכתיות. לא שזה לא קיים. גלה כבוד מישראל. בוודאי. לוקחים את זה. אבל בהגדרות הלכתיות צריכים מאוד מאוד להיות זהירים וצריך למצוא ביסוס לכל אלמנט שאתה נותן, ולראות אם באמת יש לי מספיק ביסוס כדי להראות מתוך המקורות שזה אחד השיקולים. אבל בהחלט קיים העניין הזה של כבוד ישראל, אנחנו מוצאים אותו. אבל במסגרת הזו אני צריך להיות מאוד מאוד זהיר. כמורה הוראה אני צריך להיות מאוד מאוד זהיר. אז כאמור רבותיי, דוגמה נוספת, אני לא צריך לומר לכם עד כמה תורת ישראל מקדשת מלחמה נגד העבודה זרה. מקדשת מלחמה נגד העבודה זרה. היא רואה בזה אנטיתזה של היהדות, לכל אורך. והנה כשיש עיר הנידחת, חס וחלילה מחסלים את עיר הנידחת. אבל כשהיא בספר, אין עושים עיר הנידחת. למרות שמדובר רבותיי בעיר שהותחה לעבודה זרה. שזה... פרצה רוחנית אמונית ממדרגה ראשונה. אבל הפרצה הביטחונית, הקיומית, עולה על הפרצה הרוחנית, למרות שבמושגים של יחידים, אם אומרים לאדם, עבוד עבודה זרה, או נהרוג אותך, יהרג ולעבור. אבל כאן רבותיי, בשיקולים של כלל ישראל,
למרות שיש לנו עיר שהותחה לעבודה זרה, זו פגיעה אמונית קשה מדרגה ראשונה, וזה פרצה אמונית לאומית מדרגה ראשונה. כאן נהפוך הוא, אם היא נמצאת בעיר הספר, ואז תהיה לנו פרצה ביטחונית קיומית, זה עולה על הכל. מדוע? כי בשעה שיש סיכון לקיום כלל ישראל, זה עולה הרבה יותר מאשר העניין הרוחני. עד כדי כך. אז הנה שוב, אנו רואים כיצד באמת עניינים של מלחמת קיום משליחים עלינו גישה אחרת לגמרי. ודוגמה נוספת, רבותיי. יש לנו מלחמת מצווה ויש לנו מלחמת רשות. אומר הרמב״ם, מהי מלחמת רשות? זה מלחמה יזומה, אקטיבית, של מלך ישראל לצרכים כלכליים, משאבים כלכליים, מקורות כלכליים, וגם כדי לבסס את כוח ההרתעה של מלכות ישראל באזור. זאת אומרת, לא כי כבר מתגרים, שלא יתגרו בעתיד יותר. שוב, אנחנו רואים השיקול של כוח ההרתעה וכוח המגן של העם היהודי מכתיב לנו הלכות אחרות לגמרי. הרי מי כל כך סס לצאת למלחמה? מלחמת הרשות צריכה אישור של סנהדרין. אבל למרות הכל זה נמצא בהלכה וזה קיים. זאת אומרת, צריכים לקחת תמיד בחשבון, כשאנחנו מדברים על פדיון שבויים בזמננו, שאם באמת הכניעה לסחטנות תחליש את כוח המגן שלנו, את כוח ההרתעה שלנו, שלא לומר גם את הסיכון לעתיד לבוא כפי שכבר אירע בעבר, בוודאי שזה שיקול הלכתי שצריך לקחת אותו בחשבון. מוריי ורבותיי, כשמדובר על ביטחון ישראל, יש לפעמים הלכות נדחות. הנה, אנחנו מוצאים את שאול המלך, אשר ידע מראש שהוא יוצא למלחמה נגד הפלישתים בגלבוע, והוא יפסיד את הקרב. והוא קנה את עולמו שהוא יצא לשם, למרות שהוא ידע שהוא יובס, אבל לבלום בגופו את האופן, את ההתקפה, את האופנסיבה של הצבא האויב, שלא חס וחלילה יכבוש את הרצל מחדש, אלא ייבלם, ינצח, אבל הוא ייבלם. והוא יצא למלחמת קרב שהוא ידע שהוא ייפול בה. ובשעה שהוא נפצע, הוא מתאבד, וההתאבדות בתורת ישראל היא אסורה, ויש מי שאומר שאחד השיקולים שלו, מדוע הוא התאבד, כדי שלא ייפול בידי האויב, והאויב עלול לפגוע במורל של העם היהודי, מה שיש לך על הביטחון של העם היהודי. שוב אנו רואים... אחר שעמד, כדי שלא ייפגע המורל של החיילים. נכון, נכון. כלומר, שיקולים כאלה דוחים הלכות. דוחים הלכות. עובדה שלא ביזו את שאול המתאבד, והיו במדרש שדנו אותו לקו זכות בעניין הזה, ללמדנו שאלה הם שיקולים חשובים רמי המעלה. לאור הדברים האלה שאמרנו, נוכל לבוא ולומר בצורה כזו. דעתי הקטנה סומכת על אותם רבנים אשר בצדק טוענים שפדיון שבויים בזמננו חייב לדון על פי כללים של מלחמת הקיום של העם היהודי. וכל השיקולים האלה חייבים להיות מוכתבים על ידי שלטונות מדיניים ושלטונות צבאיים, כדי לדעת מהו הדבר אשר ישרת את ביטחון ישראל בצורה הנכונה. זוהי תמצית הדברים. אבל אני יודע, מוריי ורבותיי, שאנחנו בעת משבר תרתי משמע, חוסר מנהיגות בישראל ושלטונה הבלתי מוגבל של התקשורת, אשר קובעת לנו את סדר היום, מהפכת אותו מן הקצה לקצה, שגורמים מיעוטים וגורמים בלתי אמוניים בעצם קובעים את סדר היום באמצעות התקשורת. ואז ההלכה הנפלאה הזו שאמרנו שפדיון שבויים בין זמננו חייב לקבע על פי שיקולים של קיום המגן של העם היהודי ושלטונות הצבא ושלטונות המדינה, הם אשר צריכים להכתיב, בעצם לכאורה בנסיבות העכשוויות כאלה, אנחנו מפקידים את זה בידיים לא ידיים, בידיים תשושות. כאילו לא אמרנו כלום. אבל כיוון שאנחנו עם של אמונה, למרות שאנחנו עדים לתשישות הזו, אנחנו מאמינים שכשמגיעים לאפר, את נערים מאפר קומי.
אנו סמוכים ובטוחים בעזרת השם יתברך, ככל שנעסוק בתורת המדינה, בתורת העם, מעלה עלינו הכתוב שנזכה למדינה יהודית אמיתית, עם מנהיגות יהודית, אשר תביא אותנו מוריי ורבותיי אל המנוחה ולנחלה.